צור ישועתי, עמותת חסדי נעמי, ארגון צדקה לנזקקים, לאלמנות ליתומים, מתנדבים בלי כל תמורה, עושים הכל באהבה, כל ימות השנה, בלי הפסקה. קחו את הפלאפון, שלחו SMS, וילדים נזקקים שלחו בלי להסס עם המילה תרומה 10 שקלים, מספר 2288, ככה עוזרים. מה רוצו ישועתי, עמותת חסדי נעמי, ארגון מכל הלב לתת, ארגון חסד ואמת, מתנדבים בלי כל תמורה, עושים הכל באהבה, כל ימות השנה, בלי הפסקה. קחו את הפלאפון, שלחו SMS, וילדים נזקקים שלחו בלי להסס עם המילה תרומה 10 שקלים, מספר 2288, ככה עוזרים. מה עשו ישועתי, עמותת חסדי נעמי, מוכנים הם בכל עת, בחום ואהבה לתת, עמותה של כל העם, הרבה מתקיימים בזכותם, הם עוד ומופת של חסד ואמת. עמותה יקרה, עמותה נפלאה, ונעמי, עמותה יקרה, עמותה נפלאה שלך ושלי, רק שלי. קחו את הפלאפון, שלחו SMS, וילדים נזקקים שלחו בלי להסס עם המילה תרומה 10 שקלים, מספר 2288, ככה עוזרים.